שעת בוקר מוקדמת ביישוב הפסטורלי רשפון. בשקט ובמהירות חודרים עשרות פעילים מקבוצת Meet the Victim למשק פלאש המקומי. נביחות כלבים המטריעים על הגעתם נשמעות ברקע, בזמן שהם מתיישבים בין בעלי החיים ומתחילים לצלם. Meet the Victim זה קונספט בינלאומי של פעולות ישירות לא אלימות שבא לחשוף את האמת על תעשיית המזון מן החי. ופשוט נכנסים ומתעדים בשידור חי בפייסבוק, רשתות חברתיות באינסטגרם, מה קורה? וזה מה שעשינו היום. רצינו להראות שגם ביישוב, שהוא נחשב ליישוב במרכז ישראל, יישוב עם כסף, עם אנשים ממעמד סוציו-אקונומי טוב, ההתעללות וההתאכזרות בבעלי חיים היא בדיוק אותו דבר, גם שזה משק שהוא קטן, עדיין כל הפרקטיקות וכל האכזריות קורית בדיוק כמו בכל משק אחר. קוראים לי צביקה, אני חקלאי ממושב רשפון. צביקה, אני, מה? פלש. אני מגדל כבשים ועגלים. משק שנולד ב-48, הוקם על ידי אבא שלי, הוא ניצול שואה, שחזר מגרמניה אחרי המלחמה והקים את המשק. במשק יש כבשים ועגלים. מפתמים עגלים וכבשים. היום בבוקר ובשעה 8:30 נכנסו קבוצה של אנשים שלא ידעתי מה הם עושים, נשכבו לי בתוך הדיר של הטלאים הקטנים, לא נתנו להם לשתות, חסמו להם את הכניסה למנקות, יש מנקות שהם שותים מזה את החלב, והכבשים הלכו לצדדים, שעה, שעה וחצי, בינתיים שתיים או שלוש כבשים מתו מהתייבשות, כי הם כל הזמן צריכים לנוק מהמנקות. יש פה קבוצה של גדיים מאוד מאוד חמודה, סקרנים מאוד, רוצים לראות למה באתי. הגדיים שותים מהחלב, או לא יודע, איזשהו משקה שנותנים להם. זה בטח לא חלב אם, כן? יש פה בצד אחד מלא מלא גדיים חמודים, בצד שני הרמה של חרה עם גופות של גדיים. הנה גופה. יש פה גם עצמות וכאלה. אפשר לראות בבירור שהם פשוט זורקים פה גדיים שמתו. אין סיכוי שזה תקין מה שהם עושים פה. פשוט זורקים אותם לפה, לתוך החרה. לא כשר. בוודאות זה לא כשר. It smells. You see it. Yeah. And they had no respect for their lives. They would never do that to their cats and dogs. ספר לי על המשק הזה. אתם כאילו נכנסים ולכאורה גוזלים פרנסה של מישהו, פוגעים לו בפרנסה. מה קורה פה ולמה בחרתם דווקא בו? אנחנו במושב רשפון, ויש פה פרות שמתבוססות בצואה של עצמן. יש כאן טלאים קטנים שאין להם אימא, ולכן הם צריכים לנוק מפתמה. ראינו פה גופות של טלאים שמתו. מדובר במשק מתועס לכל דבר בעניין, ולא צריך לתת לפסטורליה שמבחוץ לשנות את המבט החודר והאמיתי. ומה שקורה כאן באמת זה גם הסתרה וזה גם אלימות מאוד קשה. איך שהגענו, חטפנו אלימות קשה מאוד, זרנוקי מים, ביתות, כללות, פעילים נפגעו, חטפו מכות. קח אותה! קח אותה מהם! קח אותה לבוא לכם את הראש שבא! ישבנו שם כדי לצלם, ואיך שנכנסנו הגיעו הזרנוקי מים והביתות והכללות והאלימות הקשה. זה יפחיד אותנו. היה תוהו ובוהו, ממש גיהנום. מהר מאוד התחילה אלימות כלפינו, עם עתי חפירה, עם עלות, עם הצליפו בנו. כשישה גברים שעובדים במקום התחילו להרביץ לנו בביתות, חבטות, אגרופים לפנים, ממש תפסו אותנו וזרקו אותנו מעל הגדר של המקום, גררו אותנו החוצה, קראו לי את התיקים, הרביצו לי. פתאום, מישהו took a dead animal. ומה הם עשו? He said that we have killed a lamb here. Of course, the lamb was dead where we came. תצלם את זה, מה עשית? תצלם! הוא עושה... אחד, שתיים, שלוש, בראש שלי. הייתי בבצבע. אחר כך עוד ארבעה אנשים, started kicking me and beating me. אתם רמסתם אותה, זאת, אני מדבר איתו. אתה ראית מה עשית? זה התוצאה שלכם. ובעוד דקה, ובעוד דקה יקרה עוד אחד, כי אתם מלחיצים את החיות. בבקשה תפסיק. לא מתנהגים ככה לחיות. אחד העובדים של המקום עם גופה של טלה,
העניף אותה מעל הראש שלנו ואמר שאנחנו רוצחים בעלי חיים. זה היה פשוט קשה נפשית ופיזית. And one of them kicked me in the rib cage right here. I'll probably have to have it x-rayed. And it was non-violent. Like, it was not necessary. השפריצו לנו מים, אנחנו סגרנו את עצמנו בכיסוי מים, חתכו את הכיסוי מים. אפילו ברוב הציניות שלהם השימו אותנו שאנחנו גרמנו למוות של בעלי חיים. הם לקחו גופה של גדי מת ואמרו, זה ים למצפון שלכם, ואחר כך הם עיקו פעיל עם הגופה הזאת. ואיך הייתה התגובה שלכם לעניין הזה? מה הייתה תגובה? איזו תגובה? הם סיפרו שאתם הגבתם בצורה מאוד אלימה, אני ראיתי פה פעילים שיצאו בפנים. אני שום אלימות. אני הזמנתי, צלצלתי לאשתי וביקשתי אותה שתזמין משטרה. מהעובדים של המקום, אני שהוא צריך לראות לי בראש, מספר חורות, הוא ממש הרים על העת חפירה וקלשון וכאילו... תרח עליי, מה זה בת? כמו... כאילו, לא יודע מה. כאילו, הוא שבר כוס בחתונה, דרך לי על כל הצלעות. התגובה לפעילים הייתה בהחלט מתונה. נענו שאיגו אותם עם קלשונים. אין לדבר הזה שחר, אין לזה שום אמת. להפך הגמור. אף אחד לא היכה, אף אחד פה לא היכה, אף אחד לא הייתה שום אלימות. אני אהרוג אותך. כיוון? He's saying he's going to kill her. מה לא אלים? מה לא אלים? אנחנו לא מופתעים כי במקום שבו מפעילים אלימות כל כך חמורה ומצמררת כלפי בעלי חיים, ודאי שיפעילו אלימות כזאת כלפי בני אדם, ואנחנו פשוט לא מגיבים, מגנים על החברים שלנו, וזה מה שעשינו. אנחנו לוקחים את אי האלימות עד הקצה, ואת רואה את זה פה. כשהופעלה נגדנו אלימות מאוד קשה, אנחנו הגבנו בחמלה ובאהבה. פעולות המחאה הללו מסתיימות בעולם ובישראל, במסע ומתן בין הפעילים לבעלי המשק, במסגרתו הם מוכנים לעזוב את המקום בתנאי שיקבלו חיה או מספר חיות שאותן יעבירו לחוות חופש. הפעם התנאי ליציאתם היה הכנסת צוות הצילום שלנו לתיעוד המקום. המשטרה טיווחה והעסקה אושרה. ניכנס לצלם ל-10 דקות עם אחת הפעילות שתסביר לנו מה קורה. לאחריה התראיינו בעלי המקום שעד כה סירבו להגיב והציגו את עמדתם. אז בואו תגידי להם שנייה. לא, בואו תגידי. יצאנו לסיור בו צילמנו כמסוכם את המשק. בדרכנו החוצה, אחד המלווים מבני היישוב לעיני השוטרים העמומים, לקח מהצלם שלנו את המצלמה, רץ איתה למקום מרוחק יותר, ושבר את כרטיס הזיכרון שבתוכו. רצים את הכרטיס זיכרון. אני עכשיו תהיה שם. לאחר שהופר ההסכם, חזרו תוך דקות אחדות הפעילים פנים על המשק, וסרבו להתפנות עד שניכנס לצלם שוב. שוב תבחה המשטרה הסכם. מצוידים בכרטיס עיקרון חדש, נכנסנו לסיור מודרך שני במקום. הפעם גם קיבלנו את תגובת בעל החווה והשכן שלו. בינתיים, מחוץ למשק, הציבו פעילים שולחן עם אוכל, והזמינו את העוברים והשבים לארוחת טעימות מן הצומח. פתחנו פה דוכן שמאפשר לאנשים לראות שאפשר אחרת. רצינו להנגיש לאנשים את האפשרות לבחור שונה, לבחור אחרת, לבחור מהצומח. שפע באמת מכל טוב שהבאנו כדי לתת לאנשים לטעום. אתם אוהבים בעלי חיים כמו ה**י שלי, תתביישו לכם. 4 כבשים הרגתם ופולשים לשטח פרטי. נכנסת למשק ואת רואה המון טלאים קטנים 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 שאין להם את אמא שלהם, אז הם מוצצים פטמות מלאכותיות כאלה. הם יונקים, כמונו, הם צריכים את החום של אמא, הם צריכים את האהבה הזאת. במקום כזה מתועס, את רואה שאין בו שום גירויים, שהוא משעמם לחלוטין, והדבר היחיד שנותן להם קצת חום ואהבה זה אותה פטמה מלאכותית במקום הפטמה של אמא שלהם. מה לגבי איזשהו גירוי מוחי, שעשוע, משהו, בכל זאת שעשוע. דבר יונק ש... אין להם שום גירוי מוחי. אין להם איכות חיים. אין, זה לא איכות חיים, מה זה איכות חיים? יש להם, הם מקבלים אוכל בזמן, מים בזמן. זה האיכות חיים של בעל חיים. בטיפול וטרינרי כמו שצריך. וכמה זמן הם מאריכים חיים? 10 חודשים. עגלים 10 חודשים ואז לשחיטה? כן. והבדיים 5 חודשים. והאימהות הן בעצם כדי להביא... כן, עד שהן ממליטות. אם הן לא נכנסות להיריון, גם כן הולכות ל... לא סתם הם שברו לכם את הכרטיס זיכרון,
לא סתם הם לא רוצים להראות צילומים, מה שקורה בפנים, הם מסתירים סוד גדול, והסוד הוא שזה מקום שבו הדבר היחיד שקובע זה הגרוש של, של הלירה. אם אתה מתעלל בבעל חיים אחד, אז אתה סדיסט, אז דינך עד 3 או 4 שנות מאסר. אם אתה מתעלל במאות או אלפים או אפילו מיליונים, אתה איש עסקים, לגיטימי, עם עניבה, שבא למשרד כל יום. זו הבעיה. ואנחנו באנו להעלות את הדבר הזה לתודעה, את האלימות הממוסדת, המתועסת, שקורית כל יום, לא רק היום, ושלא מדברים עליה. ואנחנו בעצם רוצים שהציבור יראה מה עומד מאחורי השוק, תלה, תסתכלו כמה אומללות, איזה אומללים הם, הם רק נולדו עד עם חבל טבור. יש פה את הגופה הזאת שהייתה גם כשאנחנו הגענו. פה, עדיין פה. פה נמצאות האימהות, אפשר לראות את העטינים שלהם מלאות בחלב. אתם מבינים שהתינוקות שלהם פה. הן שומעות אותם, מריחות אותם, והם לעולם לא יוכלו לראות אותם יותר. זה כל כך אכזרי לעשות דבר כזה. התלונה או הטענה נגד העניין של ההפרדה של האימהות היא טענה הפוכה, היא פרדוקסלית לגמרי, כיוון שאם היינו משאירים אותם בטבע, חצי מהגדיים לא היו נשארים בחיים. ההפך הגמור, הטיפול המסור הוא זה שמקיים הרבה יותר גם לתועלת הגידול פה וגם לרווח של החקלאי. חד משמעית. למה לא משאירים את הכבש? כי הם כל אחת ממליטה 2 ו-3, אחרת הם ימותו. פה התאילנדי מטפל בהם והם עוברים למנקות ושותים מהמנקות. הן לא יכולות לשרוד עם האמא שממליטה 2 או 3 בקושי מטפלת באחד. אין להם חלב גם מספיק, כי זה כבשים מזן שאנחנו לא זן של חלב, זה זן רק של להמליט ולדות. לא חסר להם פה מקום לרוץ, להשתולל, לאכול, הם אוכלים בלי שום הגבלה, הם מקבלים את האוכל בזמן, הם מקבלים אוכל מאוד איכותי. שנים שאנשים מתעדים פה וכל הזמן מראים את אותם דברים, הגופות, המחלות ריאה, הפטריות, המים האחורים, השתן והצואה שהם נמצאים בתוכם, כלום לא משתנה. מאוד חשוב לנו שאנשים יבינו שאנחנו לא נגד האנשים שנמצאים פה, אנחנו פשוט בעד בעלי החיים האומללים האלה, שלהם באמת אין אף אחד חוץ מאיתנו. קבוצה שנייה נכנסו לכבשים, ההרות, וסובבו אותם, הם נבהלו מהם, כי הם לא רגילים גם כן לאנשים. זה הנזק הזה אני אדע יותר מאוחר, כי הן עלולות להפיל לי מזה שהן בטראומה. והן כבר אחת, אני רואה שהמליטה לפני הזמן מתוך זה. הקבוצה השנייה היו פה אצל העגלים, הפריעו להם גם כן לאכול. ואחרי זה הגענו לאיזה הסכם עם המשטרה שהם יצלמו. אין לי מה להסתיר, המשק שלנו נקי, מטופל על ידי וטרינר בצורה מסודרת פעם בשבוע. יש רופא שבא, עובר אליהם, אנחנו מטפלים בכולם, וכולם בריאים, ואם הם לא בריאים, אז אנחנו מטפלים בהם. זה הכול. מנסים לשפר את התנאים של בעלי החיים ולהחזיק אותם במצב הטוב ביותר שאפשר. קודם כל, המים של כן. הפרות. המים האלה כל שבוע מנקים אותם. פשוט העגלים באים כשהם אוכלים, הם אוכלים את האוכל, הם מכניסים את הפה והם לא מחונכות, והם שוטפים את הפה שם בפנים. ואז אנחנו נקים את זה כל שבוע, המים מתנקים. עכשיו, זה בטח לא תקין. חשוב לי לתעד את המים, את ההר של הצואה ושל השתן. אף יונק לא עושה שתן וצואה איפה שהוא אוכל. והם אומללים, אין להם ברירה אחרת. יש פה כמה עגלים עיוורים. זה נראה כמו קטרקט, זה בגלל האמוניה. הוא פצוע ומדמם, אתה רואה? זה שמתגרד פה. זה לא חריג, זה לא היום. זה תמיד פה. יכול להיות שהם הולכים מכות וקרן אחת נכנסה בו. בא הווטרינר ומטפל בזה. זה הכל. מה לגבי הצואה והשתן? מה זה צורה? איפה את רוצה שהם יושבים בצורה? זה עגלים גדולים והשתן שלהם בא בכמות מאוד גדולה וגם הצורה. ואם ראית טוב, יש שם ונטילטורים מאוד גדולים שכל הזמן מייבשים את זה. הזבל שם יבש לגמרי. לא מדויק. מדויק לגמרי. לא הייתי דורכת שם. את לא צריכה לדרוך, אין לך מה לחפש שם. יש ונטילטור אבל הם בתוך שתן וצורה. ערים של שתן ושל צורה. שוב, נתעד גם את המים גם פה. אותו דבר. אומללות לחיות ככה כל החיים. הם גורים קטנים שרוצים לשחק בדיוק כמו כלבים. הם שבורים לגמרי. העגלים נמצאים פה גם כן במרחב מספיק גדול. אני מסכים שיש פה איזושהי טענה נכונה סביב הצואה והשתן.
אבל כאן אני גם מוכרח להגיד שאני יודע ואני מכיר את זה, הם מפנים את הצואה והשתן באופן קבוע ודי תדיר משך כל השנה. כי הריח פה הוא קשה. ברור, הריח קשה, הריח קשה גם לסביבה. זה מה שקורה בתעשיית המזון מן החי. עגלים שחיים בתוך שתן וצואה עם מים אחורים. טלאים מתים, אמהות גוססות עם עתינים קדושים ועם דלקות עתין, וזה חייב להיפסק. אני רוצה להוסיף עוד הערה. מה שהם עשו עם הסטרס שהם גרמו לבעלי החיים, גרמו פה נזקים מאוד מאוד גדולים, ודווקא מהסטרס שלהם מתו פה כמה בעלי חיים, מה שהוא בדיוק הפוך לכוונות הטובות שלהם לכאורה. המאבק שלהם יכול להיות צודק, אבל צריך לעשות אותו בדרך אחרת, והנזקים שהם גרמו הם בדיוק הפוכים למטרה שלשמה הם מפגינים. הם בסטרס מהרגע שהם נולדים ועד הרגע שהם מתים. בעלי החיים שגדלים פה, לאן הולכים? לחוות חופש? המקום הזה נועד לגדל בעלי חיים כדי שבסוף יגיעו לסכין וכדי שאנשים יוכלו לאכול סטייק עגל ושוק טלה. מי שפוגע בבעלי חיים זה מי שמגדל בעלי חיים עבור מזון. לא פעילים שבאים בסך הכל לתעד את מה שהם עושים. אבל יש עניין של היצע וביקוש. אם אנשים היו יודעים את האמת, אז כנראה שהתעשייה הזאת כבר מזמן, או שהייתה נראית אחרת או מצטמצמת משמעותית. התעשייה דואגת ומשקיעה המון המון משאבים כדי שלא נראה את האמת, כדי להציג לנו מצגי שווא בפרסומות, על האריזות הדוממות והשקטות בסופרים. אבל זו האמת. למה הם מסתירים? למה הם שברו לכם את הכרטיס זיכרון? למישהו שאין מה להסתיר והכל תקין, לא עושה דברים כאלה. אז אנחנו באים בסך הכל להראות את האמת כדי שהציבור יוכל לקבל החלטה מושכלת. אני מוכן לקחת בזה חלק, כן או לא. רוב האנשים הרי לא מוכנים לפגוע בבעלי חיים. אבל כל פעם שאנחנו קונים סטייק עגל או סטייק טלה, אנחנו בעצם מממנים את הדבר הנוראי הזה. I hope people start to rethink things. That this is not necessary. And then there's a better way for life. If we can be better to the animals. then maybe, just maybe, us human beings can learn to be better to each other. אנחנו לא באנו פה להפחיד אנשים ולא באנו להאשים אנשים. רובנו אכלנו בעלי חיים בעבר, אבל עשינו סוויץ', ראינו במה אנחנו לוקחים חלק והפסקנו. אפשר אחרת. זה גם טעים, גם מוסרי וגם בריא. שבוע אחר כך הגיע קבוצת הפעילים לחוות החופש להתחיל מחדש. שם מוצג בפנינו כיצד ניתן לטפל אחרת בחיות משק. האילנות כל כך כבדים. אנחנו נמצאים במקלט שיקומי, להתחיל מחדש. אנחנו מחלצים בעלי חיים ומשקמים אותם, בעיקר חיות משק. חלק מהחיות הגיעו מתעשיית הבשר והחיים, זאת אומרת משחיטה, היו בדרך לשחיטה. כאן אין שום עבודה של בעלי חיים. כבשה יכולה לחיות עד 12 שנה, אולי יותר אפילו, זה תלוי בתנאים ובטיפול שלה. ופרה? פרה עד 20 שנה. כל בעלי החיים הזכרים סורסים, ולכן הם לא מתרבים פה, אבל מי שהגיע בהיריון, שזה בדרך כלל קורה, אז היא ממליטה כאן, והיא נשארת עם הילד שלה, צמודה אליו, אנחנו לא מפרידים. עד לכמה זמן מחליפים פה את המים? כל יום. כל יום מנקים את המים עם סקוטש, עוברים על כל השוקטות, לבדוק שהמים לא חמים מדי, שהן נקיות השוקטות. מגיעים לפה מתנדבים כל יום, לפחות חמישה, ומנקים פה הכל, מנקים אצל העיזים, אצל כולם. אצל הפרות הבנתי שזה קצת יותר קשה, כי יש הרבה מאוד שתן וצואה. איך מתמודדים שם? עושים שרירים. עובדים יותר קשה, זה גם כושר וגם טיפול עם בעלי חיים. פשוט נהנים מזה, וגם שם מנקים, אם זה ידנית, אם זה עם טרקטור, מנקים להם. אל הבקעה מן הגנעה, תלה שחור ורח. אז אלה צוף ודבש, הם יתומים, והם הגיעו אלינו, ממש קטנים, בני יומם, ועכשיו הם גדלו ויצאו לעדר הגדול. אשר עבר, ישור תלה אל חיק האם, ישכב בדיר וילדם. לכל אחד יש שם, לכל אחד יש אישיות, עמוד שדרה, עם כל אחד אופי משל עצמו ונשמה משל עצמו.